שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם, 6:30 בערב בתל אביב, רוצים לדבר עם העם, לשמוע את הקול שלו, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים. והפעם שאלה חשובה, האם טראמפ צריך כבר להודות בהפסד שלו? לצאת החוצה, להגיד חבר'ה הפסדתי, מודה בהפסד, ולשחרר את כל העורכי דין ואת המצביעים הלא חוקיים וההצבעות החוקיות והלא חוקיות, ופשוט להודות בהפסד שלו. או באמת להמשיך להילחם, כי הוא באמת מאמין בשלו, וחושב שגנבו לו את הבחירות. מה אתם חושבים? בואו נראה מה חושבים כאן בתל אביב. משאל עם, מתחילים. מתחילים עם טראמפ ועם ירון, מה שלומך ירון? היי, תודה רבה, עודד, תודה. אתה בתל אביב ואתה לא גר בתל אביב, אבל... נכון. כפר סבא. כפר סבא. מה אתה עושה בחיים? מורה דרך, מדריך תיירים. אין כך עבודה עכשיו בנושא הזה. אין בכלל עבודה, בשביל זה אני בתל אביב. שמע, טראמפ, לפי התוצאות הראשונות, כבר הפסיד בבחירות, הוא טוען שצריך לספור וגנבו את הבחירות, וזה יש, עכשיו הוא הולך למשפט, לא מודה בהפסד. בשום מדינה בעולם, ערוץ טלוויזיה לא קובע את התוצאות. מחכים עד 14 לדצמבר, אם אני לא טועה, איך קוראים להם? האלקטורים מחליטים, ושם מכריזים על הנשיא. זה ש-CNN ועוד כמה ערוצים החליטו שמבחינתם טראמפ הפסיד בבחירות, זה עדיין לא אומר שום דבר. וזה אחד אולי הלקחים שצריך ללמוד מפה, כמו שהיה לנו בבחירות פה, כמה וכמה פעמים בשנים האחרונות. ראינו את הריקוד האוגה-אוגה, ראינו את הצעקות של יאיר לפיד, ניצחנו, וכל פעם הם משפילים את עצמם מחדש. הערכתי שלי, שזה הולך להיות בדיוק אותו משחק, אותו דבר. שמה יהיה? שבספירה ובבדיקות החוזרות ונשנות, בסופו של דבר טראמפ יצא עם ידו על העליונה ויצא מנצח. עד כדי כך. ככה התחושה שלי. וואו, זה לקחת סיכון, כי כרגע זה בדיוק הפוך, אבל... סיכון לא לקחתי, אני יושב פה, וברוך השם טוב לי. לא, זה סוג של נס גלוי. אבל תשמע, קודם כל, אבל הוא לא צריך להודות בהפסד, דעת שהוא לא מקבל תוצאות רשמיות, לא בודק את זה. אף אחד, זה גם לא זכותו להודות בהפסד, אם הוא לא הפסיד. אם בסופו של תהליך יספר כל הקולות ויבדקו שהוא ניצח, אז הוא ניצח, אין לו זכות לוותר על זה. הבנתי. זאת אומרת, בסדר, כרגע הוא עובד נכון. בוודאי בסדר, מעל לבסדר אפילו. אני חושב, גם פה בארץ צריך להחליט לעשות את זה עכשיו. כל הנושא של זיופים בבחירות, זה כבר עולה יותר מדי פעמים. אז אתה צודק. גם לנו וגם במדינות אחרות, וצריך פה בארץ שתהיה בקרה ב-100%, שלא יהיו משחקים אחר כך וסיפורים ודיבורים על כהנה או כהנה. זה נכון שהמצב הוא צמוד, אתה צודק. אבל אם יש כבר כמה הוכחות שכמה אלקטורים הועברו כבר את ה... לא 200, של 290. אז כבר גם אם יתפרו והתברר שזה כמה אלפי קולות היו בטעות, זה לא ישנה את התוצאה. תראה, אני איש חוק, אני מאמין. בבית המשפט העליון, לדוגמה, גם פה בארץ וגם בארצות הברית. וכרגע הוגשו, ממש כרגע, הוגשו כמה וכמה עתירות שכנראה שיש להם בסיס, כי אחרת לא היו מגישים אותם, ויכול להיות שבית המשפט יהפוך שם את התוצאות. זאת אומרת, זה פשוט מאוד. מה לחוץ? בוא נחכה עוד קצת. קצת אני יכול להגיד, די לשחרור, הוא התכוון. מה שרציתי להגיד, באופן כללי, שקרה כבר, גם מקרים. בארצות הברית, נכון. הכתירו את הילרי, בארצות הברית הכתירו את אל גור בזמנו, עוד הייתי ילד, אבל זה קרה, וגם עכשיו זה עוד יקרה, אז... לא למהר, לא למהר, אין מה בהם. התחושה שלי, בן אדם שגם חי בארצות הברית, וגם הכיר את המדיה שם, המדיה שם היא חד גונית, היא לא... היא מישהו עבדת לצד אחד. בקיצור, טראמפ צודק, שהוא לא מודה בהפסד, שיחכה כן, עד... כן, לדעתי זה לא זכותו לוותר על משהו שהוא לא יכול לוותר עליו. יפה. בית המשפט יחליט, והחוק יקבע. אוקיי, הבנו, צודק, לירון... אני רק שוב רוצה לחזק את מדינת ישראל שתבדוק, תמצא לעצמה פתרון איך פה זה לא יקרה. אמן. כי שומעים שמועות ויש דיבורים ובעזרת השם באמת שלא יקרה. אמן ואמן. תודה רבה ירון, כל הכבוד. תודה רבה לכם, תודה רבה על העבודה שלכם. ואנחנו אחרי ירון עברנו לבטי, מה שלומך בטי? טוב, תודה. מה את עושה פה? את עובדת פה בתל אביב? יש לי סטודיו לייצור אופנה. סוף סוף התחלתם לעבוד, הייתם בסגירה לא מזמן. נכון. אז הסתדר הכל עכשיו? מי הסתדר? לא, עדיין לא, עוד אין אירועים, אנחנו נחכה לאירועים. בסוף יהיה בסדר. כבר בסדר. ברוך השם, ברוך השם. שמי, בטי, טראמפ כנראה הפסיד בבחירות, לא יודעים, אבל לפי התוצאות הוא כנראה הפסיד. והוא לא מודה בהפסד. והרבה אומרים, בוא נתצא כבר, תגיד, כל הכבוד לביידן, ניצחת אותי, אני מודה בהפסד, ותצא כבר, והוא אומר לא, הוא ילחם, והוא אומר שגנבו את הבחירות. מה, מי צודק? הוא צריך להודות בהפסד כמו כשחושבים, או שהוא צריך להמשיך להילחם עד שלא יהיה
עד שהוא יבדוק שהוא אכן הפסיד באמת. הוא צריך להודות בהפסד, לא כי אני בעדו או נגדו, כי כשיש דמוקרטיה והעם בוחר, צריך להקשיב לעם ולבחירות. צודקת, אבל אם אולי באמת כן יש לו איזה קייס, ואולי באמת, אולי, את יודעת, אולי יש עוד סיכוי, ואולי יש איזה משהו של כמה קולות שגנבו, ואולי באמת יסתבר שהוא עוד יכול לנצח, אולי משהו למהר, שיחכה לתוצאות הרשמיות ויגיד את זה אחר כך. יש תוצאות רשמיות, עוד לא הגיעו. שילחם. אמרתי שהוא צריך להודות. אני חושבת שהוא צריך להודות שהוא הפסיד, כי הפער הוא מאוד גדול. זה לא כל כך פער הגיוני. אז אין מה לעשות כרגע. לא נראה לי. פער גדול, צריך להודות בהפסד ולהיות גבר. כרגע לא. להיות מנהיג. כן, כרגע לא, משכנעים אותו. מנהיג לוקח אחריות בדרך כלל. הוא לא לוקח אחריות. לא, הוא לא לוקח אחריות. ולא כי אני בעדו או נגדו. הוא פשוט לא לוקח אחריות. אז דעתך, אם היית עכשיו אשתו, אומרת לו, טראמפילה, תגיד שאתה הפסדת, תגיד לכולם, תודה רבה, לך הביתה. היא אומרת לו את זה והיא גם אמרה לו את זה. זה לא עזר. לא עזר. למה לדעתך? אני חושבת שהוא קצת קיבל שיגעון גדלות. כן, אה? נראה לי. וקשה לוותר וקשה להודות בהפסד. אז הוא לא יעשה את זה, למרות שאת ממליצה לו שיעשה את זה, אבל זה לא יעזור. אני לא ממליצה לו כלום, אנחנו פה, יש לנו את הדברים שלנו. הטובים שלנו, כן. להתעסק בהם. הבנתי. עדיף. אבל היה צריך להודות, אם היה תלוי בך, היה צריך להגיד לו, תצא כבר, תגיד, הפסדתי. האמת שכן. כן. האמת טוב. שכן. חבל, הוא עושה צחוק מעצמו קצת. כן. בהתנהגות, באמת, הוא מאבד את העשתונות, הוא מתנהג לא נכון. קצת ילדותי. קצת לא בוגר. אותו דבר. טוב, בטי, אני מסכים איתך, כל הכבוד, תודה רבה לך. בשמחה. תודה, ביי. יום נעים ובריאות. דוד בוא, דוד. אחרי בטי, באנו לדוד, מה שלוחה דוד? אני מצוין. קח מיקרופון, אני לא אשמע אותך. מצוין, בבחר חיים, קצת מוחלבים. ממה? בתוצאות של הבחירות בארצות הברית. שטראמפ לא זכה, אה? כן, טראמפ היה ידיד שלנו. אהב אותנו. ואנשים שכחו את הטוב. עשה הרבה דברים טובים. כן, שיראו את הדברים, מה שהוא עשה. אנחנו כל הזמן, בביבי כמובן, אנחנו חושבים על הדברים. כל הדבר, אני יכול למנות לך את הדברים שעשה דברים טובים. וזה דברים, כולם שכחו את הכלכלה שלנו, את ההפתלה שהייתה, הכי נמוכה שהייתה בתקופה הזאת. עד הקורונה, כן. עד הקורונה. וכולם מנסים להאשים את בנימין נתניהו. וחבל לנו, סוף סוף היה לנו איזה ידיד אמיתי. חבל. אבל תשמע, הוא הפסיד כנראה. כנראה שהוא כבר הפסיד. והוא לא מודה בהפסד, הוא לא יוצא החוצה מהחבר'ה, הפסדתי, ביידן ניצחת, שחק אותה ב-20 בינואר, כנס, אני מזמין אותך לפה. הוא אומר, אני גנבו את הבחירות, אני לא מסכים, אני לא מעניין לזה, אני נלחם עליהם, ואני לא אוותר ולא מודה, כי אני לא הפסדתי עוד. ועכשיו הוא צודק, הוא צריך להודות בזה, הוא צריך להילחם הלאה ולא לוותר. אם יש סיכוי לזה שהוא צודק, ההפרש הוא ממש פחות מחצי אחוז. והאלקטורים עוברים מצד לצד ממש באחוזים של אלפים. זאת אומרת, אם הוא צודק, הוא טוב שהוא לא מודה בזה, אולי יש סיכוי שהוא ניצח. אם יש סיכוי שהוא מוצא, גם ככה בבחירות שהיו בבחירות הקודמות, עם קלינטון, גם ככה כולם חשבו שהיא ניצחה, ובסוף היה כזה מהפך. אז אוטוטו, יחכו עוד טיפה. אז אתה בעדו זה שהוא לא מודה, שיחכה עד להוצאות הסופיות, שיבדוק, גם להם לא יקרה כלום, אם יחכו עוד טיפה ויבדקו, גם הוא ישלם וגם כולם יגידו, עשינו ספירה חוזרת, ביידן יבחר, ועשה את התפקיד. אז אתה איתו, אתה חושב שהוא צודק? כן, אני חושב את זה. אוקיי. לא, מה פתאום, בעד טראמפ. אשתך שאלה, זה אשתך? כן. כל הכבוד. אז מה אתה עושה בחיים? אני במקצוע שלי, שף במקצוע שלי. אה, יופי. לצערי אני בחלט. כבר הרבה... לא, מה זה שף? עובד במטבח יותר נכון. כן. והחלט מרחיק אותנו, נותן לנו הרבה זמן לחשוב ולראות מה טוב, מה לא טוב, אבל בינתיים אנחנו... יוצאים כל בוקר לשמש, לשתות קפה. ברוך השם, ממולא. ומודים על מה שיש לנו טוב. אמן ואמן, כל הכבוד, דוד. תודה רבה לך על, על הדברים הנפלאים שאמרת. תודה, שיהיה לכם תודה. אחלה יום. תודה רבה. ועברנו מדוד ל... גלי. גלי, איזה כיף שעברת פה, גלי, תשמעי. אנחנו... מה את עושה בתל אביב? האמת שעברתי לסאבלט ככה, לחודשיים עוד שאני מתחילה ללמוד. תסבירי מה זה סאבלט, אלה שלא יודעים. סאבלט זה בעצם להזכיר את הדירה לתקופה קצרה. מין כזה להעביר את הזמן, חודשיים, בכיף, אני עובדת גם. מה? לא כמו כל תל אביבים. אני מטפלת בצפון תל אביב. וואו. היום אני ביום חופש, אז תפסתם אותי טוב. מאושרת. כן. ברוך השם. תשמעי, טראמפ כנראה הפסיד בבחירות.
ויש פה שאלה שאנחנו שואלים את העם, כי יש פה ויכוח על זה, האם הוא צודק שהוא לא מראה לנו, הוא אומר, חבר'ה, הפסדתי, ביידן ניצחת, צריך להודות בהפסד, תעמוד, תגיד, אתה יודע, כל הכבוד, צריך גם לדעת להפסיד בכבוד. ויש כאן, לא, הוא לא מוותר, הוא בית לא מוותר, הוא לא מוכן להודות בהפסד, כי הוא עוד היה חושב שהוא ניצח, ויש לו תחושה שגנבו את הבחירות, והוא בינתיים אומר, לא, אני לא מודה, כי לא הפסדתי, והוא נלחם עדיין על ניצחונו. מה נראה לך, שהוא צודק שהוא נלחם עדיין, או שהוא צריך להגיד שהוא הפסיד? אני חושבת שבנוגע לטראמפ, זה טייפקס של בן אדם. אני לא חושבת שגם אם הוא חושב שהוא הפסיד, הוא מין בן אדם כזה שלא יוותר לעולם. נכון. משהו בלי, קצת בלי קשר, ראיתי פוסט, ראיתי מין כזה משהו בפייסבוק, שרושמים, אם תשאלו אותי איזה נשיא אני מעדיף לאמריקה, או איזה נשיא אני מעדיף לישראל, התשובה תהיה שונה. אז אם זה לאמריקה, הייתי מעדיפה באמת את ביידן. ולישראל, בלי שום ספק, הייתי מעדיפה את טראמפ, שזה סימן שאלה. אז מה זאת אומרת, את איתו בזה שהוא לא מוותר, שהוא אומר, חבר'ה, אני עד שלא חורה את תוצאות אמת, אני לא מוותר, אני... לגמרי, זה להאמין בצדקת הדרך. כן, הוא לא מוותר. אם הוא באמת מאמין בזה, ולא עושה מין כזה, כאילו פייק, לא מאמין. לגמרי איתו. שלכם, שלא יודע בהפסד, עד שהוא לא רואה בטוח ב-100%. כן. שהוא היה יפה? שמי, חברתך פתח מסכימה איתך. מודה לך מאוד, תמשיכי לבלות בתל אביב. תודה רבה, תודה רבה. ובוא נראה, אולי יהיה נס ובוא תניצח, מה אתם אומרת? אין לדעת. תודה רבה. תודה לכם, חברים. תודה, ביי ביי. חבר'ה, אני לא יכול להגיד לכם, אבל יש פה עוד הרבה אנשים שצריך לשאול אותם, כי השקלול לא נגמר. אנחנו נשאל פה עוד הרבה אנשים בתל אביב, מה דעתם בנושא הזה. בסוף נעשה שקלול סופי, ונודיע לכם סופית מי... מי צודק? אם טראמפ צודק, האם אכן הוא צריך להמשיך להילחם על ניצחונו שעדיין לא הוכח, או צריך לעמוד כמו גבר ולהגיד, חבר'ה, פסעתי, ביידן, כל הכבוד. נגיע למסקנה סופית רק בסוף, אחרי שנשאל עוד כמה שאלות. בסוף התוכנית, סוף התוכנית מבטיחים לכם תשובה משוקללת סופית. אבל זה ייקח עוד כמה דקות, קצת פרסמות, חוזרים לעוד משאל עם, והתשובה בסוף, יהיו עמנו, אל תלכו לשום מקום. חזרתם לנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים. והפעם על טראמפ, נשיא ארצות הברית עדיין, האם הוא צריך להודות בהפסד שלו ולהגיד, חבר'ה, הפסדתי, ביידן, כל הכבוד, כך, הנה, הביתה מלבן מחכה לך, או, כמו שהוא עושה עכשיו, להמשיך להילחם, לא לוותר. כי הוא מאמין שגנבו את הבחירות, ואולי באמת יש סיכוי. ועד שלא ידע ב-100% שאחרי זה כך, לא להודות בהפסד שלו. מה העם חושב? צודק טראמפ, לא צודק טראמפ? בוא נבדוק. הדס, מה קורה? מצוין. איך ידעתי שקוראים לך הדס? ניחוש טוב. יפה, הדס, הדס ממן, נכון? כן. תגידי, הדס, מה את אומרת, טראמפ צודק? הוא שהוא נלחם על הניצחון שלו? כי הוא אומר שהוא ניצח, למרות שהוא כנראה הפסיד כבר. אני חושבת שבשביל ארצות הברית, טראמפ הוא פחות... בוא נגיד ככה שאני חושבת שביידן הרבה יותר טוב בשביל ארצות הברית, פחות בשבילנו. אבל זאת לא השאלה, הדס, לא השאלה. הוא צריך להמשיך על הניצחון שלו? הוא צריך להמשיך, הוא צריך להגיד, אני מנצח? כן. אמרו לו, הבת שלו, לא הבת שלו, החתן שלו ואשתו אמרו לו, טראמפ אילה, תגיד כבר, לא, תגיד שהפסדת, די, אתה עושה צחוק מעצמך, כבר הפסדת. אני חושבת שהוא ימשיך. איך ימשיך? כי הוא כזה, הוא לא ייתן למישהו אחר לקחת לו את המקום, הוא כזה שתמיד... מה זה? אבל יש בחירות, יש תוצאות, מה זה ימשיך? הוא אומר שהבחירות לא נכונות, שעשו לו איזושהי... אז טוב שהוא מתעקש, הוא רוצה להוכיח את זה ושלא יוותר. נכון, כן. את איתו? אני איתו, לגמרי. גמרנו, הדס, שכנעת אותי. מי, איך קוראים לך? היי, אביגיל. הבת שלי גם קוראים לה אביגיל. נכון, עודד. שם יפה. אביגיל, מה את אומרת על טראמפ? הוא צודק שהוא לא מודה בהפסד שלו? הוא צודק, הוא לפי דעתי היה לנו הכי הכי טוב למדינת ישראל, הוא נתן לנו את האהבה הכי גדולה, הוא תמך בנו, הוא העביר את השגרירות לירושלים, זה את העולם, פשוט אהבנו אותו, אני עדיין אוהבת אותו, אני טוענת שכן צריך להשאיר אותו, שהוא כן צריך להילחם, כי כל דקה שהוא נמצא למעלה, אנחנו מרגישים את העוצמה שלו פה בארץ. אז לא עושה צחוק מעצמו שהוא כזה, לא מוותר, כי אמרו לו, בוא נה, תראה את התוצאות, הפסדת, תגיד שהפסדת, תהיה גבר. תראה, גם אמרו שביבי הפסיד בהתחלה ובסוף ראינו שהוא לא הפסיד. גנץ אמר, לקחתי, ומחרת ביבי קם ואמר, אני לקחתי. אז אני טוענת שללחם, זה תמיד טוב. כאילו, אתה בסוף תגיע למטרה. אם זה שלך, שלך, אם לא, זה הכל מאלוקים, אנחנו לא... את איתו, את איתו שהוא לא נלחם ולא מוותר, ואולי בסוף גם נראה שהוא בסוף צודק. בסוף, הלוואי, זה החלום שלי. אני מאוד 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 אהבתי אותו. אני פשוט אהבתי את הבן אדם. זה היה בן אדם מקסים, מקסים. עשה לנו רק טוב. טוב, אז אני מקווה שאולי יצליח באג'נדה שלו, ואכן בסוף יגלה שהוא צודק. הלוואי. תודה רבה לך.
רגע, יש לי פה את שיראל. שיראל, היא שיראל. מה שלומך, שיראל? בסדר, ברוך השם. מה את עושה בתל אביב? אמא וחברה. מי זאת אמא שלך? היא נראית כמו אחותך. אומרים הרבה. אמרו שאני אחות הגדולה, כן. יש לך אמא צעירה, חבל על הזמן. בת כמה את? 42. אני בן 52. 10 שנים. את עצמת ב-10 שנים? את תהיה צעירה לי ב-30 שנה. זה כיף לך. אז יש לך את אמא שלך? כן. שמעת על טראמפ? הפסיד. כן, לצערנו. הוא אומר שהוא לא הפסיד. לצערנו כן, אבל לא יודעת כמה זה לצער ארצות הברית, כי הם טוענים דווקא שהוא לא מתאים. פחות טוב להם, אבל עדיין. בתור ישראלית, אני חושבת שטראמפ היה ממש... מישהו מתעקש שהוא לא הפסיד עדיין, והוא לא נלחם, והוא לא רוצה להיות בהפסיד. את איתו? הוא צריך להגיד לו, שמה, טראמפ. אין דבר. לא, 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 שימשיך, שימשיך, ברור שימשיך. למה? אנחנו צריכים אותו. אולי ינצח, בסוף יגלה שהוא צודק גם. נכון. את אומרת שלא יוותר על זה. לא, שלא יוותר. אף פעם לא לוותר. תמיד הלך עד הסוף, עד שממש לגמרי אין לך סיכוי. עד שיבעטו אותך. לגמרי, כן. זאת אומרת, אתם עם טראמפ, בלחימה, וזה שלא מודה. אין על טראמפ. אפילו אשתו אמרה לו, בוא'נה, יאללה, תגיד כבר שהפסדת, מה קורה לך? אשתו זה משהו אחר. אנחנו ואשתו זה משהו אחר. כן, יש אותו ויש את אשתו. אפילו קושניר, החתן שלו, אמר לו, יאללה, טראמפ פילה. כן, זהו. תגיד שזה סוף. לא, שינסה, מה? קודם כל שינסה. אז אתם איתו גם עכשיו. כן. מי שאיתו, איתו עד הסוף. איך קוראים לך? דבי. דבי, הוא לא מודה בהפסד שלו, וזה מוזר. אמרו לו, אנשים, תגיד שהפסדת, אתה כבר הפסדת. מה אתה מתעקש? ויש לו, לא, שיתעקש, אולי הוא צודק. אל תוותר עד הרגע האחרון. מה דעתך? הוא צריך להודות בהפסד שלו? בעיקרון, ממה שאני שומעת, יש כל מיני שמועות שיש איזה זיופים וכל מיני כאלה, אז אני לא יודעת להגיד לך, אף פעם אי אפשר לדעת באמת מה נכון. טוב שהוא לא מוותר ונלחם, אולי בסוף גם יצבר שהוא צודק. יכול להיות, אני לא יודעת. אין לי באמת דעה לגבי זה. אני מאמינה שאם הוא כל כך מאמין ועקשן לגבי הנושא הזה, אני חושבת ש... וגם בית המשפט בפנסילבניה, אם אני לא טועה... כבר התחיל שם לבדוק כמה אצבעות. בדיוק, אז אני... נחכה ונראה, אני לא יודעת להגיד. את איתו, בינתיים שילחם, כל עוד אין זה לא 100%, יש לו סיכוי של 1% שילחם. אני אומרת שתמיד, גם אם יש בן אדם אחד שחושב אחרת, והוא מאמין במה שהוא חושב, אז שילח עם האמת שלו, ויכול להיות שהוא צודק. אי אפשר לדעת. אני איתך. תמיד הרוב צודק. נכון. נכון? נכון. אז אנחנו עם טראמפ בינתיים. מה את אומרת? מסכימה? מסכימה. שילחם? איך קוראים לך? עדי. עדי, שילחם או שיגידו, די, הפסדתי, אני מרים ידיים, ביידן, קח את השלטון, ביידן. אני חושבת שגם צריך להילחם, הוא רוצה את זה. לא לוותר. לא לוותר. מה אתם עושות בתל אביב, מטיילות? כן, מטיילות. אתם עובדות פה? לא, אנחנו מטיילות, אנחנו קונות בדים. יפה, קונות בגדים? בדים, בדים. טוב, בדים זה נהיה בגדים, לא? נכון. מבדים עושים בגדים? בדים של קורונה. קורונה? בגדים, לא, אין בגדים, עכשיו קונים בדים. ואז מה, תופרים את זה בבית לבגדים? לא, סתם, זה לעיצוב חדר. אוקיי, זה חשוב. לחדר תקריא, החדר של טראמפ. בדוק. טוב, 100%, תודה רבה. מה שלומך? את מכירה את טראמפ? בטח. איך קוראים לך? ליאורה. ליאורה, את פרסייה? כן. מודים שלום, מודים שחובי סלם את המחצ'ורי. חודה רשוק. צ'ימיגי. חודה רשוק. חודה רשוק. מנצדולם, איך זה? איך אני אוהב אותך? מנדוסטרם. מנדוסטרם. תשמעי, יש את יען של טראמפ, הוא לא מודה בהפסד שלו. הוא ינצח בסופו של דבר. הוא עושה טוב שלא מודה? כן. תגיד שהפסדת, ויאללה, תראה. בסופו של דבר, עם כל הסכומי כסף שיש לו, ייקח את העורכי דין הכי טובים, והוא ינצח. אז הוא יהיה נשיא, את אומרת? כן, בהחלט אני אומרת. את מחזקת אותי עכשיו. אבל מידע אני יודעת. תסבירי לי. לא, אי אפשר, אבל... בבקשה, תגידי לי. בבקשה. לא, אני לא יכולה. תרמזי, מה, היה איזה רב? רב אמר לך את זה, רב? גם כן, כן. מה, רב אמר? הוא יהיה אב צדיק אמר שהוא יהיה? כן. יש לך, גם אני שמעתי את זה? אבל כאילו, אבל עכשיו אתה רואה שהסיכוי, זה נס גלוי, זה סיכוי קלוש. ככה יהיה. הוא ינצח בבתי משפט, בהחלט. מי אמר, זה אסטרולוגית או רב? לא, רב. רב שאתה סומכת עליו? אתה יכול להיכנס לחנות שלי לראות את התמונה שלו. חבר'ה, אני נכנס לחנות. אני רוצה לראות מי אמר שטראמפ ינצח. קודם כל, תודה רבה לך, חיזקת אותי עכשיו. בוא נראה פה מי זה הרב הצדיק. בוא נראה מי זה הרב הצדיק. אתה יכול להגיד. רגע, רק שנייה מסתכל. איפה זה, איפה את מה של הרב בסוף? איפה הרב? איפה? או, אני מכיר את הרב הזה מצוין. מכיר אותו. אין דאגה. אם הוא אמר, אפשר להיות רגועים. איך קוראים לך?
אני קוראים לי ברוך. ברוך, אתה פרסי? כן. מודים שלום, חובי סלם, מודים מרות שורר. שימיגי. ברוך, תגיד לי, ברוך, אתה חושב שטראמפ צודק בזה שהוא אומר, אני לא הפסדתי, אני לא מוותר, אני אלחם ואני אנצח. בסוף הוא צריך להגיד, חבר'ה, אני מודה בהפסד. ביידן, שיודע. אמת. שיודע. בכך. אבל הוא אומר, אני לא הפסדתי, אני הוכיח שאני רוצה להילחם עד הטיפה האחרונה. אני לא יודע איך אפשר להגיד דבר כזה. למה אפשר להגיד את זה? אם הוא הפסיד, נו. אבל אומרים לו בטוח, אולי בית משפט יגיד משהו אחר. כבר אני לא יודע. מה אתה אומר, שצריך להודות בהפסד? בכך. להיות גבר, להגיד, חבר'ה, הפסדתי, אכלתי אותה? אמת. מספיק 4 שנים הוא היה נשיא. הוא רוצה עוד 4 שנים. טוב, זה כבר... אתה לא אומר שזה לא טוב? מה, שיודע בהפסד, אה? שיהיה גבר. למה אתה צוחק? מה? שאלה חשובה. הרבה אומרים, טוב שהוא נלחם, שלא יוותר, מה יש להפסיד, אולי בסוף יהיה צודק. הלוואי. אתה בעדו? לא. למה? למה שנבחר השני, נו? מסכן הוא עבד קשה. גם הוא עבד קשה. אתה לא רוצה? טוב, בסדר, לא חשוב. הוא בעד, הוא אומר, שיגיד שהוא הפסיד, שיגיד. הנה, אחד אומר שיגיד שהוא הפסיד. לא כולם יגידו שהוא לא הפסיד, שיגיד שהוא הפסיד. רגע, יש פה איזה מישהו. מה קורה? צדיק, אפשר לשאלה קטנה על טראמפ? How do you do? You speak English? English, Hebrew, whatever English. I want Hebrew. Hebrew, כן, אני אענה לך בעברית. מה השאלה? איך קוראים לך? אבי. אבי, טראמפ לא מודה בהפסד שלו. זה רציני או שהוא צריך להגיד? הוא יודע, בסוף הוא יודע. בסוף הוא יצא והכל יהיה בסדר. אותי לא ברור, נכון? ברור שלא. אומרים אולי שהוא צודק, אולי הוא צריך להילחם, אולי יש צ'אנס שאולי באמת איזה גניבת בחירות פה? יכול להיות, אבל הם יבדקו את זה עכשיו, יראו. אז טוב שהוא לא מודה בינתיים, שתיתן צ'אנס, למה הוא צריך להגיד הפסדתי, אולי הוא לא הפסיד? אולי. אז טוב שהוא לא מודה. תראה, הוא הנשיא הכי טוב שהיה לנו עד עכשיו. טוב שהוא לא מודה. אני לא יודע אם זה טוב, אבל הוא הנשיא הכי טוב שהיה לנו. זה לא קשור, זה אנחנו יודעים, זה... מאוד קשור. The best president we ever had. מסכים. אוקיי, what's the next question? שאלתי אם הוא צריך לדעתך עכשיו, מחר, היום הבוקר, להגיד, חבר'ה, שלום לכם, אני, נשיא ארצות הברית, מודה שהפסדתי, אני יוצא גבר, ביידן, בבקשה, בוא כנס. It's for him to decide. מה אתה חושב? שאני חושב אותך. אני... מה אתה חושב? אני חושב שהוא צריך לצאת מזה בכבוד. אז זה צריך להודות. נכון. צריך להודות. כמו שאמר חברינו ברוך, נכון? הוא אמר, צריך להגיד, הפסדתי. ברוך איש חכם מאוד. הוא אחד החכמים בנייבורוד. בשכונה? בוודאי. אני מתרגם לכם, נייבורוד זה שכונה. אז ברוך אומר, צריך להודות בהפסד. אתה אומר? Also, like ברוך, you need to say, I'm lost. To admit his losses. To admit his losses. Thank you very much, my friend. כן, יש לי שאלה קטנה, פיצפונת. תגיד לי, איך קוראים לך? איציק. איציק, תקשיב, טראמפ עומד פה ולא מודה בהפסד שלו. לא אומר הפסדתי, אבל כבר יודעים שהוא הפסיד. אומר לו, אני מתעקש, אולי ניצחתי, אני לא מוותר. הוא צריך לדעתך להמשיך בכיוון הזה, או שהוא צריך להיות גבר, להגיד, חבר'ה, יאללה, הפסדתי, ביידן. ביידן ניצח בבחירות? לא, כן. כן? טראמפ הפסיד? כן. הוא לא מודה שהוא הפסיד, הוא אומר, אני לא הפסדתי, אני הולך להילחם עד הפיפה האחרונה. שוטו, מה אני אגיד לך? מה אתה חושב, הוא צריך להודות בהפסד? כן. שאלה של... הפסדת, גמרנו, דמוקרטיה. הוא אומר שיש לו סיכוי בבית משפט להוציא משהו. זכותו לנסות, אבל דמוקרטיה, כן? כן צודק. מי? טראמפ. לא, ביידן צודק, הפסדת, ניצחת, תודה בהפסד שלך, טראמפ צריך להודות בהפסד, זה הכל. הוא לא מודה. אז שילך למשפט, יש בית משפט שקוע, אבל לפי דעתי, כל מי שמפסיד מודה בהפסד, כמו בכל דמוקרטיה, זה הכל. הוא יצא פדיחה, אז יצא, הוא עושה צחוק מעצמו, כאילו הוא כזה לא יודע להפסיד בכבוד. בדיוק ככה, בסדר. מה אתה עושה פה? החנות שלי פה. באמת? שלך? כן. אתה מוכר עם ברוך זה? אה? זה ברוך מוכר פה, לא? ברוך דבר אחר ואני דבר אחר. הבנתי, כל הכבוד. זה בדי ריפוד, וברוך מוכר אור ודברים כאלה. יש פרנסה בקורונה? בריאות תמיד שיהיה, רק בריאות, הכל בסדר. אפשר שטויות. הכל בסדר. כל הכבוד. זה אדם שאוהב את החיים, לא מתלונן כל הזמן. לא אין מה להתלונן. תודה לאל, יום יום. כל הכבוד. זה הכל, הכל בסדר. צדיק גדול, אני מודה לך שדיברת איתי. תהיה בריא, כל טוב, בשורות טובות. שלום לכן, שאלה קטנה, בנות, שאלה קטנה, אל תהיו כאלה, שאלה קטנה. מה דעתך על טראמפ? הוא צא בסדר שהוא לא מודיע בהפסד שלו? הוא עוד לא הפסיד, לא? הוא רואה, כנראה, אתה יודע, כבר יקרה. הוא עוד סיכוי קטן כזה. טוב שהוא נלחם, איך קוראים לך? ספיר, אבל לא... את אומרת שטוב שהוא לא... את אומרת טוב שהוא לא ויתר, שהוא ימשיך להילחם. שיקחם. היא באה טראמפ. טוב, חבר'ה, ספיר.
חבר'ה, אנחנו תכף נלך עכשיו לעשות שקלול של כל מה שאמרו פה, אם טראמפ צודק והוא צריך ללחם, או שהוא צריך להודות בהפסד. שאלנו הרבה אמרו ככה, הרבה אמרו ככה, בואו נבדוק כמה ומה התוצאה הסופית, ובאיזה אחוז, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום כמה שניות, ויש תוצאות משוקללות. והגענו לתוצאות המשוקללות הסופיות, אחרי שאלנו פה הרבה מאוד אנשים בתל אביב, מה דעתם? טראמפ צריך אכן להודות בהפסד שלו, להתפטר כמו גבר ולהגיד, חבר'ה, הפסדתי, ג'ו ביידן, נתן הנשיא הבא, שלך בהצלחה, או להמשיך ללחם כמו שהוא נלחם, ולא לוותר, עד הרגע האחרון, ואולי באמת בסוף גם הוא צודק והוא ינצח. מה הוא צריך לעשות? זה השאלות השאלה. שאלנו, ויש תשובות סופיות, והתשובה הסופית, המשוקללת, היא ש... שימו לב, 82% אומרים שטוב שטראמפ לא מוותר והוא לא צריך להודות בהפסד ולהילחם עד הטיפה האחרונה, עד הרגע האחרון, ואולי באמת הוא ינצח, וגם אם לא, שלא יוותר עד שלא ידע סופית, אם הוא ינצח או לא, יש לו תוצאות רשמיות, עדיין סופרים, עדיין יש סיכוי שלא יוותר, וטוב שהוא לא מודה בהפסד שלו, כי הוא עדיין לא הפסיד, והם עדיין הולכים עם טראמפ ומצדדים בהחלטות שלו. 82% חושבים שהוא עושה נכון, זה כאן בתל אביב, מחר שידור חדש, מקום חדש, שאלות חדשות, תהיו איתנו, משאל עם, ערוץ 20, 6:30, ביי ביי.